שלום, מדבר סוויש מ-FXP. היום אני אראה לכם איך לעשות חתימה לוגו יפה. זאת התוצאה. זאת במקרה חתימה שלי ב-FXP. טוב, בואו נתחיל. פותחים דף, לא משנה ממש איזה גודל. אני אעשה 800 על 800. אוקיי, הולכים לתיבת הטקסט, שמים את הפונט הזה, גודל, שמים גודל 150 ורושמים את מה שאתם רוצים, את השם שלכם. אוקיי, דבר ראשון, אסור, כי אחרת זה לא יעבוד, לעשות את השם שלכם בצבע שחור. חייבים לשנות צבע, אוקיי? יפה. הנה. אוקיי, עכשיו תעשו כמוני. תסמנו פה ככה, תלחצו Alt ועל החץ הימיני עד שתגיעו ל-22 העתיקים. נכון, עכשיו זה לא נראה יפה. אוקיי, עוד שנייה זה יראה יפה. בואו איתי, תלחצו פה על הכלי הזה, תעשה אשר ופשוט תעברו על זה, על כל הזה. כבר נראה יותר טוב, נכון? יפה. עכשיו תעשו כמוני, תלחצו מטקסט 21 עד ל-18, תלחצו Shift טקסט 21 ואז על 18, שזה מסמן את כל ה-4, תלחצו 4, Shift 4, אוקיי, Shift 4, קונטרול E, Shift 4, קונטרול E, Shift 4, קונטרול E. זהו, את השתיים האלה לא לגעת. עכשיו תראו מה עושים. הולכים לטקסט מספר 21, הולכים לכיסוי צבע ומשנים את זה לצבע שיתאים, צבע שתבחרו, כל צבע. זה בחירה שלכם כבר, אני לא מתערב בזה. אוקיי, סתם. אוקיי, עכשיו אתם הולכים לא ל-17, ל-13. ממשיכים. אם אתם רוצים שזה יהיה בדיוק אותו צבע, אתם יכולים לקחת ככה, דגימה. אוקיי, יפה. עכשיו אתם הולכים להעתק מספר 5. אתם הולכים עוד פעם, לוקחים דגימה, וזהו. אוקיי, יש לכם חתימה. עכשיו חכו, אתם יכולים להוסיף לה ניק משלכם. תעשה את זה 30 ככה, ובעברית נעשה את זה בכתב שחור. את זה אפשר לעשות בכתב שחור. נעשה את זה גודל 50. בואו נרשום. כמובן זה הפוך, אז כבר תמצאו לעצמכם ניק, שימו אותו פה יפה או על איך שתסדרו ותשמרו, וזהו. תודה על ההקשבה, מקווה שעזרתי.